ברוכים הבאים לאחד המשחקים הכי מטורפים שיש. גמר המונדיאל בקטר, ארגנטינה נגד צרפת. אז ברוך הבא לגמר המונדיאל, ארגנטינה נגד צרפת. זה המשחק הכי גדול שיש כל החיים. עכשיו אנחנו מתחילים במשחק. אנטון גריזמן, בנזמה עכשיו, הרננדס, אמבפה, הנה אמבפה, קיליאן אמבפה, שמחזיר להרננדס, קיליאן אמבפה, מרטינז עוצר את הכדור ישר ללאוטרו מרטינז, ששולח את זה כמעט לדימריה. כדור עכשיו אצל בנזמה, עכשיו אצל גריזמן, עכשיו אצל אמבפה, 1-0 ונבדל. פוגבה, זה פה נבדל. רומרו, שעכשיו למולינה, שולח את זה לדפול, שעכשיו הכדור אצל מסי, הוא רץ לבד, הוא רץ לבד, ומוציאים את זה החוצה. מסי, קרן, לאנחל דימריה, שעושה פה מספרת, אבל לוריס עוצר. לוריס לקונדה, הוא מוסר את זה ישר לקומן, שעכשיו לבנזמה, שעכשיו לקיליאן אמבפה, איזו עצירה. אנחל דימריה, הוא רץ, אף אחד לא עוצר אותו. לאוטרו מרטינז, לאוטרו, שנותן את הכדור, מסי 1-0 לארגנטינה. מסי עושה זאת, 1-0 ארגנטינה, לאו מסי. תקלו איזו הצלחה של לאוטרו, תקלו את הבעיטה של מסי, לא נותן לכדור ישר לגל ברצפה, הוא פשוט שולח אותו ישר. איזה גול מטורף. קיליאן אמבפה, קרים בנזמה, קיליאן אמבפה, קומן, הוא רץ, אבל לא צריכים את הכדור. לאוטרו מרטינז, הוא רץ, לאוטרו מרטינז, הוא בועט, האם מסי יצליח? והצלה של צרפת. מסי, אפשר לאנחל דימריה, שדימריה כמעט עושה פה מספרת לגול. לא, קנסלו, כמעט מסי עוצר את זה. דקה 18, רק 1-0 לארגנטינה. בנזמה, הוא עכשיו רץ, קומן, לקיליאן אמבפה, אבל מרטינז עוצר את זה. גריזמן, עכשיו לקיליאן אמבפה, עצירה של ארגנטינה. קומן לקנטה, עכשיו שוב קומן, עכשיו לקרים בנזמה, הוא מרים את זה לאמבפה, נעצר הכדור. לא, זה היה נבדל. אחוניה, לאנחל דימריה, ישר ללא קנסלו, מרטינז, 2-0 לארגנטינה. לאוטרו מרטינז עושה זאת.
הרמה שלו הוא קנסלו ישר למרטינז. לוריס כמעט עוצר את זה, אבל 2-0 לארגנטינה. כדור אצל בנזמה. עכשיו לפוגבה. לא קנסלו. הוא שולח את זה למרטינז. לאוטרו מרטינז. לאוטרו. מחמיץ את זה לקורה. לאוטרו מחמיץ את זה לקורה. הוא נותן את הכדור ישר לקורה. עכשיו, לוריס. קנטה, הוא רץ. מנסה לו קנסלו לעצור אותו. הנה, אבל הכדור אצל אמבפה. אבל מרטינז כל הזמן עוצר. איזה שחקן. איזה שוער מרטינז. זה השוער הכי טוב שיש בכל העונה. עכשיו, דפול למרטינז. שהצרפת מפה את הכדור אצל החוץ. לא, כדור אצל לא קנסלו. מרטינז, הוא פועל מחוץ לרחבה, אבל לוריס עוצר. והצלה, גריזמן, עכשיו לאמבפה, הוא רץ, הוא שולח את זה ישר לקומן, איזו הרמה, איזו הצלות יפות של ארגנטינה. מרטינז, עכשיו למסי, פוגבה, אותימני, מסי עכשיו ללאוטרו, אבל למה לאוטרו לא לוקח את הכדור? לוריס. את הכדור ישר לגריזמן, אבל מולינה מצליח לעשות פה, זה על גריזמן. דימריה מנסה לחטוף, קרים בנזמה מנסה לחטוף, לא, אבל הוא רץ 2-1. בנזמה עושה גול אחד לצרפת. איזה גול יפה של בנזמה. מרטינז רואה את הכדור בעיניים, אבל הוא לא עוצר את זה. איזה גול של צרפת. גול יפה. לאוטרו. והם ממשיכים במשחק. מולינה. לדפול. שוב למולינה. ללאו מסי. מולינה. הכדור אצל. דפול. הכדור אצל מסי. מולינה. והכדור אצל קימפמבה. הרננדס. טרו מנסה לחטוף. מולינה. עכשיו הכדור אצל הרננדס, אבל רומרו חוטף את זה בקלי קלות. טרו מרטינז. לאוטרו מרטינז. במחצית 2-1 לארגנטינה. גול של מסי ולאוטרו מרטינז. וגול אחד לצרפת של בנזמה. אנחנו ממשיכים במשחק. לאוטרו. דפול. לאחוניה. דימריה. שער. לא קנסלו. אחוניה. שולח את זה ישר לדימריה, אבל חוטפים לו את זה מהירות. קרים בנזמה. איזו הצלה של ארגנטינה. ארגנטינה משחקת טוב.
ממש טוב. הרננדז יוצא. מספר 17. קומן. אנגולו. קרים בנזמה. והצלה. אבל גריזמן. לא. איזה טעות. איזה טעות. והשוער עוצר לקיליאן אמבפה. איזו החמצה של קיליאן אמבפה. גריזמן. איזה גול של קימפמבה. 2-2. איזה גול. אחוניה. לאנחל די מריה. אנחל די מריה. בינתיים צרפת חוזרת לחיים. הכדור אצל לאוטרו מרטינז. לאוטרו מרטינז. איזה גול. תהל ירקה איזה גול. לאוטרו מרטינז. 3-2. 3-2 לארגנטינה. לאוטרו מרטינז עושה זאת שוב. איזה גול של לאוטרו מרטינז. זה שחקן. עשה כבר 2 שערים בשביל ארגנטינה. לאוטרו עושה פה את כל המשחק. עכשיו, שוב פעם הכדור אצל לאוטרו. לאוטרו מרטינז. לאוטרו. ניסיון גרוע. כדור אצל פוגבה. לקנטה. גריזמן. לקרים בנזמה. קיליאן אמבפה. קרים בנזמה. קרים. קיליאן. מרטינז. תן את זה ישר לקנטה. קנטה רץ לבד. קנטה רץ לבד. מרטינז שוב עוצר. תן את הכדור ישר למסי. ועכשיו אמבפה חוטף. הנה, הכדור יצא. לאוטרו מרטינז. עכשיו ללא קנסלו. גריזמן. ופאול לגריזמן. ודיבאלה מחליף את לאוטרו מרטינז. פוגבה יוצא. צ'ואמני נכנס. גם החלפה אצל ארגנטינה. שחקן של ארגנטינה, לאוטרו מרטינז, התחלף בדיבאלה. אחוניה. לא. יאר. גריזמן. צרתה כדור מרטינז. זה שוער. אתה רוצה מסי? עכשיו לדיבאלה. איזה דריבל של דיבאלה. 4-2 לארגנטינה. פאולו דיבאלה. מחליף של לאוטרו. עושה פה גול מטורף. איזה שחקן דיבאלה השחקן של המשחק. המחליף של לאוטרו. 4-2 לארגנטינה. דקה 60. קיליאן אמבפה. הוא רוצה לחוניה. שולח את זה ישר לגריזמן, אבל קומן. מה אתה חוניה? קרים בנזמה. גריזמן! איזו עצירה.
מנסים לעצור. זו עצירה של החוניה. נותן את זה ישר לדימריה. אנחל דימריה. אנחל דימריה. אנחל דימריה. נותן את זה ישר לחוניה. הכדור מגיע לדיבאלה. דיבאלה כמעט עושה פה גול. גריזמן. עצירה של מרטינז השוער של ארגנטינה. הכדור אצל אמבפה. קרים בנזמה. מרטינז תן את זה ישר לשום מקום. בן ידר. תן את הכדור לבנזמה, אבל הוא מחמיץ את זה. מרטינז. איזה טעות של מרטינז. מרטינז. את הכדור לקימפמבה ישר לגוף שלו. בן ידר. בנזמה. קרוב מאוד, אבל האוטרו. אבל אסור, אבל אי אפשר גם. מה? כן. עשיתי להגיד. לא, באמת, תראי. דיבאלה. מחמיץ את הכדור הזה. אומר, עושה פה גול. כמעט. דקה 86. 4-2. גריזמן. כדור אצל מרטינז. אין סיכוי שאני נכנסת לשם. תואר אמרה שלא תעזו להיכנס לשירותים שלכם. והכדור אצל רומאו. דיבאלה. כמעט נותן את זה למסי. הוא רוצה. מה? קומן! איזו החמצה של קומן! איזה טעות! שגיא ביי! שנייה. מה, סבבה עם הכפכפים או נשים לה לספור? ודקה 93 דקות. קרן של גריזמן. שגיא! אתה לא מעדיף לשים את הכפכפים השניות? השניות? ונגמר המשחק! צודק בשיער, שים בושם, איך הוא נראה כמו ג'וחה? איזה ניצחון! ארגנטינה! מנצחים את המשחק! איזה עונה! 4-2! איזה ניצחון! של ארגנטינה על צרפת! שירי אותו. ושיעלו כמו ג'וחה. שירי אותו. שנייה. בסדר, שנייה. וארגנטינה ניצחה את המונדיאל.